אנחנו מתחילים היום, יום שני, כ"ד שבט, תשע"ג. מתחילים בסדרת שיעורים של 2 דפי גמרא כל יום. במהלך של 3.5 שנים בעזרת השם, אנחנו נזכה לסיים את כל תלמוד בבלי. האמת שאנחנו לא התחלנו בדף היומי בקצב של דף ליום, אבל אנחנו הולכים במהלך שונה, ובעזרת השם הלימוד יהיה גמרא, רש"י ותוספות, ואני מקווה גם שנוסיף גם ראשונים, אחרונים ומפרשים שנחוצים להבנת הדף. אני רוצה לומר שתלמוד בבלי בעצם הוא השורש והבסיס של כל התורה כולה. אז זה נכון שבעצם התורה זה התורה שקיבלנו מסיני, משה רבנו, לוחות הברית. אחרי זה יש את הנביאים והכתובים. אחרי זה יש את תקופת הזוגות, הברייתות, התוספתות. אחרי זה יש את הראשונים, ריף, ראש, רמב"ם. יש את השו"תים הראשונים. יש את המדרשים, מדרש רבה, תנחומא, ילקוט שמעוני, חרבתי, פסיקתא רבתי, פסיקתא דרב כהנא וכו'. יש אחרי זה את הברייתות, תוספתא, ראשונים ואחרונים. יש את כל בעלי התוספות, זה תוספות ראש, תוספות ריף, תוספות רבנו פרץ, תוספות צ'אנס, תוספות ריאל זקן, תוספות תוך, תוספות חנמי קמאי, תוספות ריאל בן, תוספות ישנים, שזה גם, תוספות ישנים זה בעצם זה תוספות או הגאות, כמו שיש רש"י ישן, רש"י חדש. יש הרבה תוספות שהגיעו בליבורנו בספרד, בהרבה ספריות שהיה הגאות של רש"י אחר, שזה הרבה מחלוקות מאיפה זה הגיע. אבל הבסיס של התורה בעצם מתחיל מהתורה, נביאים כתובים, תקופת הזוגות, הברייתות, תוספתות, עד הראשונים האחרונים, השו"תים והספרי ההלכה והשו"תים. השו"תים זה בעצם זה שאלות ותשובות שהגיעו עם השנים. אחרי זה יש את תקופת האחרונים, והיום זה בעצם, היום זה נקרא אחרוני האחרונים. אבל כל הפסיקת ההלכה, זאת אומרת גם הרמב"ם, גם השולחן ערוך וגם הטור, הכל בעצם התחיל מהגמרא. בעצם היה את המשנה, זה הבסיס. הגמרא זה דיונים שהתפלפלו בהם. יש את תלמוד ירושלמי גם, שזה בעצם היה חכמי ירושלים. מבבלי זה בעצם תלמוד בבלי, מבבל, נהרדה, סורה, פומפדיתא וכו'. כל התורה, בעצם כל ההלכה מגיעה זאת אומרת, יש את הגמרא שזה כל הסברות של התנאים, בעצם זה ההלכה שמוצאים את זה מהמשנה. יש בעצם מה שידוע שיש בעצם 60 מסכתות משניות, אבל איך שלנו זה לא יודע מה הסיבה, אבל היום יש רק 6. זה הושמד או נעלם או נאבד, לא יודע מה. בקיצור, מה שחשוב לדעת שבעצם המשניות, הגמרא, בגמרא יש את כל הדיונים, כל הפלפולים, אבל מגמרא לא פוסקים הלכות. אבל הש"ס הוא נותן לך את הכלים, את הסברה, את האב אמין, המסקנה, השאילתות וכל זה. משם אתה מגיע בעצם לפסיקת הלכה. אדם גדול שהוא שנים עוסק בגמרא, אז הוא יכול מזה להוציא הלכות, הוא יכול מזה גם לנתב פסיקת הלכה ושאלות קשות, כמו ארגונות ושאלות נוספות, שבעצם רק אדם שהוא מכיר את כל הסברות בצורה מאוד מעמיקה, וגם יש לו את התשתית של השו"תים והספרי ההלכה, ובעיקר, זאת אומרת, השולחן ערוך נושא כלים, שח, תת, בית יוסף, פתחי תשובה, אגרות הגר"א, דרכי רמה, כל הפירושים הממוקדים, וכמובן טור ורמב"ם כמובן. האמת שהספרדים בעיקרון פוסקים כמו השולחן ערוך, אשכנזים כמו הרמ"א. בעצם הרמ"א זה היה גאות על השולחן ערוך. ובעצם מה שחשוב לדעת שמי שיודע את התלמוד בבלי יש לו את התשתית של כל התורה כולה. הכל, יש בגמרא גם את המשניות, גם את המדרשים, גם את הסברות, הכל. כמובן, אנחנו בעזרת השם בשיעור שלנו כל יום נלמד בעזרת השם מהיום, יום שני כ"ד שבט, תשע"ג, נלמד כל יום 2 דפי גמרא, רש"י, תוספות. ננסה גם להגיע קצת למפרשים העיקריים על הדף, ראשונים ואחרונים, וגם נלמד את הפסיקת ההלכה שיוצאת מהשולחן ערוך, רמב"ם וטור, והנושא כלים העיקריים, שנוכל גם לדעת את המקור של המשנה, את הסברות, לדעת איך בעצם הגאונים הגיעו להלכה, וגם אחר כך נלמד ונגיע גם לפסיקת ההלכה, שזה הדבר החשוב.
אני בעצם פונה מפה, אנחנו בעצם חבורה של 10 אנשים שקיבלנו על עצמנו, באמת לקחנו על עצמנו יוזמה מאוד קשה, זאת אומרת, זה כל יום, אין כזה דבר. אין יום שלא נלמד 2 דפי גמרא. כל יום ביומו, לא משנה מה אנחנו עושים, כל יום 2 דפים, גמרא, רש"י, תוספות, תוך 3.5 שנים בעזרת השם נסיים את הש"ס, ונמשיך בהלכות ובדברים אחרים. אולי אפילו נלמד תלמוד ירושלמי בעזרת השם, אבל הבבלי, אני הרבה שנים למדתי הרבה מסכתות, אבל לא מסודרת. החלטנו הפעם שחייבים לעבוד מסודר מההתחלה. אני גם רוצה בעזרת השם גם לסכם, שנלמד 2 דפי גמרא, כל אחד פה מהשיעור ייקח עט ודף, יסכם את כל הסיכום המשנה, רש"י ותוספות והמפרשים, וגם בעצמנו נלמד ונדע איך בעצם הגאונים הגיעו להלכה, פסיקה, איך יש מחלוקות באחרונים, איך יש סתירות במחלוקות, ולמה השולחן ערוך בעצם פסק ככה ולא ככה. כל זה חייב לדעת את התשתית. נכון, אנשים אומרים, יש חומש, יש משניות, נביאים, נכון, אבל הגמרא זה התשתית היחידה שבעצם יש בה את כל התורה כולה, ודרכה אפשר גם להגיע וגם להגיע לניתוח שהאחרונים והשו"תים בספרי ההלכה הגיעו בעצם לניתוח של פסיקת ההלכה. אני מאוד מקווה שכולם באמת יתמידו בזה, כי מה שחשוב פה זה בעצם זה הרצף. אז נכון, אם אולי יהיה יום אחד עמוס, אז נלמד אולי פחות תוספותים יותר, אבל אני רוצה גמרא רש"י, לפחות חובה, כל יום 2 דפי גמרא. אני רוצה גם בעצם לומר גם לאלה שלא איתנו בשיעור, קודם כל מי שרוצה להצטרף יכול להצטרף. אנחנו בשבוע הקרוב נקבע מקום מסודר איפה נהיה. זאת אומרת, מקום מסודר שכל מי שירצה לבוא להצטרף לשיעור יכול להצטרף לשיעור. ויש לנו גם את אבי שתורם את הכיבוד. כל הכבוד אבי, מודים לך מאוד. וכל החברים, כל אחד שיוכל לתרום לשיעור בכל מה שהוא יכול, מי שיש לו חברים להביא את החברים. אני רוצה שזה יהיה שיעור, בעזרת השם, שיעור חזק. השיעור נשמע סבי הקדוש, רבי מכלוף פדידה, וגם מסר מצד האמא, רבי שמעון לוי, שהוא חיבר את הפיוט בר יוחאי על הזוהר, שהוא בעצם נולד במרוקו ואחרי זה הולך לטריפולי. הוא היה מגדולי טריפולים, קראו לו רבי שמעון לוי, והוא חיבר ספר כתם פז על הזוהר. מצד אמי יש לנו גם את רבי מכלוף פדידה שחיבר את הספר גם כתם פז, אבל על התורה. זה בעצם 2 סבות משתי הצדדים שחיברו ספר כתם פז, ושתיהם היו גאונים מאוד גדולים בגמרא ובקבלה. באמת, אנחנו צריכים קצת להמשיך את השורשים שלהם, וחשוב מאוד שהשיעור יהיה חזק ויהיה גדול. אני רוצה גם לומר לכלל עם ישראל, הגמרא זה התשתית של הכל. צריך לדעת שמי שיודע את הגמרא, יש לו ראייה ארוכה, גם לפסיקת הלכה, גם יש בו את כל התורה כולה, כמו שבעצם חוק לישראל. למה זה חוק לישראל? זה בעלי הבתים שלא יכולים ללמוד גמרא, אז עשו להם חוק לישראל בשביל שיש שם גם משנה, גם גמרא, גם הלכה, גם משניות. יש את כל הבילול של כל הדברים. אבל הגמרא זה התשתית של כל התורה כולה, הכל. חשוב פיזיקה, חשבון, מתמטיקה, הכל דבר חשוב. אבל בגמרא אתה מקבל גם שכל, גם עיון, גם סברה, גם ניתוח, גם לחיים ביום יום. כל אדם שלא יודע את הגמרא, יש לו את הבסיס העיקרי, הוא יכול לתת לחיים ולדעת כל דבר. וגם התורה כולה, התורה של עם ישראל, הגמרא, תלמוד בבלי, זה בשביל החילונים, בשביל הדתיים, וגם בשביל לא בשביל היהודי דווקא. אבל הגמרא בעצם זה חיבור של עם ישראל, של העם היהודי. וזה לא משנה כמה הוא שומר, פחות שומר, זה דבר חשוב שכולם צריכים לדעת. אנחנו בעצם פותחים את השיעור, אנחנו מוצאים פה גם את החילונים, גם את החרדים, גם את הדתיים, את כולם. כולם צריכים להיות פה בשיעור, זה יהיה שיעור חזק, בעזרת השם, עם הרבה אדרנלין, עם הרבה כוח. אנחנו רוצים, רבותיי, לא לוותר. אתם תבואו כל יום, תשתדלו מה שתוכלו. יש איתו משפחה, אני מאמין, זה קשה, אבל תשתדל, לפחות לעמוד בזמנים. חשוב העקביות, הסדר. ואני הולך על זה עד הסוף. אנחנו 3.5 שנים נתמיד, נגמור את השעת, בעזרת השם נעשה סיום במסכת, כל מסכת נעשה סיום. נביא גם רבנים גדולים בעזרת השם. אני רוצה בעצם שהשיעור יהיה, אנחנו נקרא לשיעור כתם פז על שם סבי, רבי שמעון לוי, שהיה גאון בקבלה, גאון בהלכה. ענק בש"ס, הוציא הרבה חיבורים על הש"ס, על שמו נקרא כתם פז. אז השיעור הזה יקרא בעצם כתם פז, אנחנו קוראים בעצם לישיבה, ישיבת כתם פז. אני מקווה שבעצם ברבות הימים נקים גם מוסדות בכל הארץ, כתם פז, על שם סבי הקדוש, ונקים שיעורי תורה ושיעורי דף היומי בכל הארץ. גם יהדות, גם קירוב, גם אחדות בעם, אבל אני רוצה שהנושא של הגמרא תלמוד בבלי יהיה חזק מאוד. אני רוצה שכל בית, כל עיר בארץ, כל אזור יהיה שיעורים בגמרא כל יום, אבל לא דף 2 דפים ביום. זה אפשרי. אפשר בתוך שעה להקיף 2 דפי גמרא, גפת, תוספותים, לפחות התוספותים העיקריים ששייכים לסוגיה,
אבל בעיקר מה שחשוב זה להבין את הגמרא בצורה בהירה, לא, אם זה דף קשה, אז יהיה יותר זמן שיעור, אין מה לעשות, אבל צריכים שהסוגיות יהיו בהירות, שהדברים יובנו, וגם לסכם אותם. אני מודה לכם שכל מי שיגיע, אני מודה לכם מאוד, תהיו חזקים עקביים, תודה רבה.